הלכה לא דף כ"א. הלכה ב', אומרת המשנה, מי שאינו יכול לעשות עיסתו בטהרה. אז מה הפתרון? יעשינה קבין ואל יעשינה בטומאה. הרי השיעור שהעיסה מתחייבת בחלה, צריך שהיא תהיה בשיעור של חמישה קבין. אם הוא לא יכול, שייקח רק ארבעה קבין. זאת אומרת קבין. את העיסה יחלק לחלקים של קו, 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 וככה. כל חלק לא מגיע לחיוב חלו. ואז הוא לא, הוא לא יפריש חלה. ואל יעשנה בטומאה. היינו כיסה אחת שלמה. למה? כי לא רוצים שזה יתחייב בחלה. והחלה תהיה טמאה. ורבי עקיבא אומר, יעשנה בטומאה ואל יעשנה קבין. רבי עקיבא מעדיף שהוא יפריש חלה למרות שהחלה תהיה טמאה. למה? שכשם שהוא קורא לטהורה, קורא לה שם בהפרשה שלה, כך הוא קורא לטמאה, לזו קורא חלה בשם, ולזו קורא חלה בשם, היינו בברכה. אבל קבין, אין להם חלה בשם, אין בהם בהפרשת חלה קבין, הכוונה ייסוד של קו-קו. העושה ייסטו קבין, ונגעו זה בזה כמה עיסות ביחד, פטורים מן החלה, הם לא מצטרפים, עד שישוכו. עד שביניהם יהיה כזה חיבור, שכשאתה מושך את הבצק מזה לזה, הם נושכים. חתיכה אחת מן השנייה. רבי אליעזר אומר, אף הרודה ונותן לסל, הסל מצרפן. אז אם נלמד את זה כפשוטו, נגרוס את המילה אף, אז רבי אליעזר בא ואומר, גם אם הם לא ישוכו, כיוון שהוא נותן אותם לסל, הסל מצרפן לחלה. אבל בגמרא נראה שרבי יוחנן מפרש שגם לרבי אליעזר צריכים שהם ישוכו. אז לפי זה לא גורסים אף, אף" אלא רבי אליעזר אומר, הרודה ונותן לסל, הסל מצרפן, הכוונה כשהם גם נושכים אחד בשני. אנחנו עכשיו באים ושואלים על אדם שהוא לא יכול לגבל בטהרה, אין לו פה מגבלן בטהרה ומרחק קרוב אליו, אז אומרים לו עד ארבע מיל תלך אליו, שהוא יעשה את זה בטהרה. אז אנחנו שואלים, מה פחות מארבעת מיל יעשנה בטהרה? אבל אם המרחק הוא כבר בדיוק ארבעת מיל, יעשנה קבין הוא כבר לא חייב ללכת, או שארבעת קבין גם כן עדיין הוא חייב ללכת יעשנה בטהרה. רק אם זה יותר מארבעת מיל יעשנה קבין. ככה מסתפקת הגמרא. זאת אומרת, האם השיעור של מרחק ארבעת מיל זה כמו פחות או כמו יותר? נשמעי נא מן אדם. דאמר הבכיר בבא כגון קיסרין. וקיסרין, המרחק מטבריה לקיסריה, וקיסרין, כמה המרחק? אז הוא אמר שמי שהולך, מי שעושה עיסה בטבריה והוא יכול לעשות אותה בטהרה הוא מחויב ללכת לקיסרין שמישהו שם יעשה לו את זה בטהרה. וקיסרין לאו ארבעת מילין היא? אז אם כן, אדם אמרה מכאן אלמד שארבעת מיל יעשנה בטהרה ורק יותר מארבעת מיל הוא כבר פטור מללכת יעשינה קביל. רבמי הורה בכפר שמאי לעשות עיסה גדולה בטומאה אז אנחנו שואלים, מה, והלוא אין שם ארבעת מילים. אז למה שלא, היה, היה שם מרחק ללכת, ובפחות מארבעת מילים היה אפשר למצוא מישהו שיעשה את זה בטהרה. אז זה עונה, עונה הגמרא, מכיוון דה נהר המפסיק, היה שם בכפר שמאי, זה נהר שמפסיק. אז ממילא, כמו שיש שם ארבעת מילים. אז שאומרת הגמרא, מצניתי, לכאורה השיטה הזאת של רבאמי, זה כרבי עקיבא. ורבי עקיבא אמר, יעשינה בטומאה ואל יעשינה קבין. למה הוא לא אמר לו לעשות את זה קבין קבין, ייסות קטנות? עונה הגמרא עיסה גדולה איתה. ולעשות את זה קבין קבין זה ממש טרחה גדולה. כבר נוח היה לו להלך כמה, יותר מארבע מין, ולא לעשות את הקבין. אז לכן מבחינתו אם תגידו לעשות קבין זה טרחה, וכיוון שארבעת מין לא הטריחו אותו, אז גם קבין לא הטריחו אותו. וכאן גם רבנן יודו לרבי עקיבא. אבל קבין אין להם חלה בשם. ככה אומר רבי עקיבא במשנה. לכאורה, מה החלפה דרבי עקיבא? תמן הוא אמר, לכמן בפרק ג', נראה מפורש שרבי עקיבא אומר, שאם אדם נטל מהקו, מקו בלבד חלה, אז חל על זה שם חלה, נוטל מקו חלה, וכה הוא אמר אכן, מחלק את הגמרא, תמן לשעבר, כוונה בדיעבד. הוא לכתחילה לא צריך להפריש חלה מקו, אבל אם הוא הפריש, חל. ברמחא מדברים לכתחילה, לכתחילה קו זה לא שיעור שחייב בחלה. רבי אליעזר אומר, אף הרודה ונותן לסל, לסל מצרפן לחלה. רבי יונה רבחיה בשם רבי יוחנן. רבי יוסי רבימי בשם רבי יוחנן. ואין שנשכו. כאן מדובר מה שרב לזר אומר שהוא, שהסל מצפן בתנאי שהם גם נשכו. יש כאן חלק מהמפרשים שאומרים שנשכו זה לא ממש בפועל אלא ראויות היו לשוך. אי תני תני הוא מצרף, ואית תני, תני התנור מצרף ואין הסל מצרף. הסל יש לו מעלה שהוא כלי, הוא כביכול מצרף. התנור הוא לא כלי, הוא מחובר בקרקע. אבל התנור יש לו מעלה שכיוון שזה מתחמם בתנור, אז זה מתנפח ונדבק אחד בשני. זה המעלה של התנור. אז הוא אומר, התנור מצרב ולא הסל, והוא אומר, הסל מצרב ולא התנור. עומר רבי יוחנון, הייתי תמידי חילפי. אנחנו נבהר את המחלוקת הזאת ממה שהביא לנו חילפי. שמה הביא חילפי? נשכו, אם היסוד נשכו אחד בשני, כאן וכאן מצרף, גם הסל וגם התנור מצרף, כי יש לנו טרטל. או סל ונשיכה, או תנור ונשיכה. לא נשכו. כאן וכאן אינו מצרף, לא יעזור לא סל ולא תנור. והמחלוקת כאן שהם נחלקו, מתניתה, תגאו אליין ריפתא דבבל. הלחמניות, החלות שעושים בבבל, הן היו חלות גדולות. אז כיוון שהן גדולות מאוד, כשמכניסים אותן לתנור, הן נושכות, ונדבקות זו, נושכות זו בזו. אז הוא אומר שהתנור מצרף ולא הסל, והוא אומר, הסל מצרף. ולא התנור. אז אומר הרב שלפי זה, מה שכתוב במשנה, אף הרודה, אז אפשר לפרש ככה. רב לזר אומר, תנא קם ובמשנה אומר, צריכים שהעיסות תישוכו אחת בשנייה, כשהם עדיין עיסות. רב לזר אומר, אף אלה שה, שהם בתנור, הוא רודה אותם מהתנור, ובתנור הם נשכו אחד בשני, גם הם הסל מצרף אותם. עד כאן דף ח"א.